שלום וברוכים הבאים לסרטון הדרכה לניקוד טקסטים בעברית באמצעות כלי הנקדן. הנקדן הוא כלי דיגיטלי מבית דיקטה המשמש לניקוד טקסטים בשפה העברית. הכלי חינמי ואינו דורש הרשמה. הכלי מציע אפשרויות ניקוד בסגנונות שונים, מודרני, רבני ושירה, ויכול לשמש מורים ללשון עברית, ספרות, תנ״ך, מוזיקה וכדומה. כללי הניקוד המיושמים בכלי מבוססים על עקרונות הניקוד של האקדמיה ללשון העברית. כדי להיכנס לנקדן, יש להיכנס לאתר דיקטה. לאחר הכניסה לאתר, נגלול את העמוד מעט מטה ונלחץ על התחילו לנקד. כעת, הגענו למסך העבודה של הנקדן. כלי הנקדן כולל תיבת הזנה שאליה מזינים או מדביקים את הטקסט. יש להזין את הטקסט. לבחור את סגנון הניקוד המבוקש, ולבסוף ללחוץ על לחצן הניקוד הממוקם בצד שמאל למטה. במקרה שאוזן טקסט שאינו תואם את סגנון הנקדן, הכלי ימליץ על סגנון הנקדן המתאים לטקסט. כדי להסיר טקסט מהתיבה, יש ללחוץ על לחצן ה-X הממוקם בצד השמאלי העליון של התיבה. כפי שראינו, הכלי מציע כברירת מחדל, ניקוד אוטומטי לטקסט. במידה ונרצה לשנות את הניקוד, יש ללחוץ על המילה הרצויה פעמיים, והכלי יציע המלצות שונות לניקוד המילה. כמו כן, ניתן לנקד את הטקסט בהתאמה אישית על ידי לחיצה על לחצן אפשרויות נוספות. מצד שמאל תופיע המילה בצירוף מקלדת הניקוד, כאשר לחיצה על האות הרצויה תציג במקלדת את כל אפשרויות הניקוד לאותה האות. לסיום הפעולה, יש ללחוץ לחצן השתמש. על מנת להכיל את השינויים שבוצעו במילה מסוימת על כלל המילים הזהות באותו הטקסט, יש לסמן את האפשרות החל על כל הטקסט וללחוץ על כפתור השתמש. על מנת להעתיק את הטקסט ולהדביקו במקור חיצוני, כמו דואר אלקטרוני, וורד, רשתות חברתיות וכדומה, יש ללחוץ על כפתור העתק. ניתן להגדיל ולהקטין את הטקסט על ידי לחיצה על סמלי זכוכית המגדלת הממוקמים בחלק התחתון של תיבת הטקסט מצד ימין. אימות קריאה הן אותיות המשמשות לציון תנועה ולא ייצור כבדרך כלל. אותיות אהבי, על ידי סימון האפשרות אימות קריאה בחלק התחתון של תיבת הטקסט, יסומנו אימות הקריאה הקיימות בצבע כחול, ובנוסף, יתווספו אימות קריאה למילים שהופיעו לפני כן בכתיב חסר. על מנת לבצע ניקוד טקסט חדש, יש ללחוץ על הכפתור טען טקסט חדש. אנו מקווים כי מדריך זה יסייע לכם בעתיד בניקוד של טקסטים באמצעות הכלי